חופש ממקוקה לא שם חופה שאור נכנס סוגר את כל החלונות חשיכה מוחלטת מנגינה אמרת את לא חוזרת איתך תגיד לטוב אם את לא חזר איתה, אז למה את בחלום? איך חזרת לי שוב? עשית לי שוב ואני משתקע שחיפשתי שוב אם אני שוב הולך ושוב בורם איך חזרת לי שוב? עשית לי שוב ואני משתקע שחיפשתי שוב אם אני שוב אוי ואבוי לו לשובב גם את הקטעים האלה אני אשאיר, אבל זה הסקיצה, אני לא משמיע יותר מזה וזה, בוא נשמיע עוד. אוי, זה השיר הכי גדול באלבום בפעם, בפעם. להשמיע לכם יותר מדי, כן? זה שיר באמת גדול, סיפורת וסטורי טלינג בין... אתם תבינו את השיר שהוא יצא, אני לא אספר לכם את זה, אבל כן, זה עוד פזמון, בואו נראה מה עוד עושים. צוקי! צוקי! היי! קונים באוויר, אני אבין הפך כרגיל באמבטי בגימו מסכים זה אם אתה מתרגיל ביי ביי מנדיך הרבות אי אפשר להסביר עכשיו אי אפשר להסביר בוא נחזיר אבירות שפתה זה בעיר יש מוזיקה טובה תגביר מניחה שלא מכיר לא נשק אם אתה לא מכיר תכיר תכיר אני מסובב נון צ'אקו כולם מדברים במאקו אני מנגף פחומוס מאקו מזמנים אותי באקו כולם רגילים על כדי לדבר אני בינתיים מתעסק ולייצר זימורים דיבורים מסביב דיבורים הון על הקיק והבאס שעושים טוב פה בטוקיו על סאקי מישהי לא טוב הנהג שלי יפני לא מישהי לא טוב אני גובה של בניין בבא ומייצר עניין לא מסיר את הפנים כמו סוחב על אותו אני על זה לדבר תכלס כול טיים ג'וב אני לא צריך שבע אנשים לכתוב אני לא צריך כסף לא צריך מסור ואתה רואה שאני כל כך טוב עוד כל כך טוב כן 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 לא אני לא חייב לסרב לסרב את המסכן אני לא מתאמץ אני מדברים זה נשמע בית משוגע בוא נראה מה תגידו על הוורס תראו איזה וורס תנסה מדי אני פה תמיד גם אם אמרתי סיינרה אדיוס לא אכפת לי כי זה גם לתפוס הם יודעים מה נראה אני בא לחוס הם יודעים שהוא נשך בא לתפוס הם מכירים את העסק זה טוב לי הקהל שלי איתי לא תדאוג לי זה שנים ברגלים שוטים 24 שנה שלי קובי זה מדבק כמו קוביד 19 נעלתי לפני הטרנט הנייקי זייקי צבאתי לפני בביף לא קשה בשביל כל מי שמחפש רגי רגי הייתי עזמני אז הורדתי פרס צוגו על הבית אני רק עם אש פלגתי לך וזה גדי פרש לא יצא דיפה שאני יצאתי פס שמתי פס פאפרים בשקל אני 50 סנט מגלגלים בזיים פגשתי דיסלקס 20 שנה אני בלי דיקט אני דיסקט שובת המדינה בלי פלנס לא אכפת לי מטפלה עירת דם מהשמיים לא נפלה בוא נעיף אותם משרים אוי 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 אני ראפר כזה טוב זה לא... זה לא פה אוי בוסקרס יאללה טוב סבב איי שטוק, תן לעבור אלף וואנאביס שעומדים אצלי בתור סטופ, אין לעצור מלך ישראל בלהשחיל אותו לש סטום, בלי גסויות אם אתה מקלל אז לא יהיו פה חסויות שקט נו יאללה טוב סבבה נו יאללה טוב סבבה אני לא עשיתי כלום, שום כלום, שום דבר כמו שמיטה בדואר, וואלה מותק אין פה שום דבר אני לא מסומבר, אני חושב על המחר אני לא קיבלתי את הפסגה, אני טיפסתי על ההר לבד
סתום את הפה שאתה מדבר אליי 2-0-4 למה אתה חושב שאתה מעליי אתה תשמע עליי אתה תגיד לי על אליי נתתי לך קריירה אז תודה שלום ויאללה ביי מה זאת אומרת מי אני גבוה כמו רוסי בין הרגליים אני תימני יאללה טוב סבבה קריירה שנראית כמו דליה איציק מי יגע בה אני מדליק גפור כל המדינה רותחת כל לייב שלי הופך לדוף יומי כמו קובי מחת מגב את הדמעות נוגע תביא לו פה מטפחת זה טבעי שאתה תבכה כי סקאי פתח לך אתה שטוק תן לעבור אלף וואנביז שעוד עומדים אצלי בתור סטופ אין מה מה? לא יפי תקחי אותה לא פותח עם נעול נעול אוי, זה, זה. אני המצאתי שלשום מה שהוצאת אתמול מה שהוצאת אתמול מקום ראשון חמים גובות של משפוטים עם אבי על דרית הלין שהם מכירים את השיר ירדים רק כמה מילים ותוך יומיים מהיום הם מטפק ומלאים בסולד אאוט כתבות בוכבוט מגבות סטפן מפיות נשר סקיות זבל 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 תראה לי את הצבא שלך מתאים עליו חבל אני במשכת שנשבר את המפרקת ואז קונה כרטיס כדי לראות אותך בשקט וואלה כלי לדור למיטה לחם חביתה אמת לעמיתה ספיר עכשיו תראה לכם מטל זיגי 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 שים עוד אחד, לא, אני לא אשמיע לכם את כל השיר ואת כל הזה אבל בוא נשמיע לכם עוד אחד הבן שלי אפילו לא שמע, זה אלבום חדש, חלק. לא משמיע הכל, אבל הנה עוד להיט שלא יצא לכם מהמוח. גם אם לא נשארתי לישון, את לא תשכחי אף פעם מי היה ראשון. ליווית אותי בכל מועדון, שנזרקנו זה תמיד היה אצלי בסלון. לישון, את לא תשכחי אף פעם מי היה ראשון ביום שהתפוצץ הבלון שתדעי את לא מוזמנת למסיבה בסלון אז כולם עם הצעתים גם אם לא נשארתי לישון את לא תשכחי אף פעם מי היה ראשון שלך לקבית אותי בכל מועדון שנזרקנו זה תמיד היה אצלי בסלון היום שאת הולכת לישון את לא תשכחי אף פעם מי היה ראשון לא בטבע שלי, לא משנה לי הצבע שלה. אנחנו לא נמשיך. אוי ואבוי לו לשבב, חורגה חורגה, ניר נזב. והוא אמר, לעשות זה, יובל ברק, לא לקנם אותי, תעשה משהו מקורי, מה היה סמפל בשיר הזה, בוא נשמע. מה סמפלנו בשיר הזה? ביצה. איך אני אוהב אנשים שלמוזיקה שלהם לא תופסת, אז הם הולכים ובאים לזה. דניס לויד לא מסמפל, דניס לויד ביצה שלי. אני אמור אכפת לי מה דניס לויד עושה, דניס לויד גם לא ראפר, מה אתה דפוק?
לשרוף מועדונים, אני יודע. תראה איך הוא ממורמר. תתמרמר, מותק. בוא תסביר לי, אני חייב לדעת מאיפה סימפלתי את זה. בוא נשמע רגע. מאיפה סימפלתי? נו, בוא נראה רגע. מה הסימפול? מה הסימפול פה? מה הסימפול פה? הגעת למסיבה ולא ידעת, לבשת בגדים יפים ולא חשבת שהמשקש של המזג יטשטש לך את המוח ולא תוכלי לקום. רק למנתח, אגב אתה קשה אחי, על מי תמיד יפייף, בדוק שאם היית שם וגם... קיצר, סתם מסתלבט, מאיפה אני יודע שאתה סתם מסתלבט? רוצים לשמוע עוד משהו? אנחנו שוקלים שזה יצא הראשון, זה העין קדוש בכנען החדש, אני לא אשמיע לכם חוץ מאת הרבע פזמון ואת הזה, כי אני לא משמיע את השיר הזה. חתנו לפניך, רחם זה הביט של ברוך השם, אני לא יכול להשמיע לכם את השיר, אז... ודי מרגש, וזה שיר שכתבנו יום לפני פרוץ המלחמה. זה העיבוד, ביט של צוקי, אמרתי לכם שהוא יפתיע אתכם באלבום הזה. כבד, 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 על שני חברים, לא משנה, אני לא ארחיב על הסיפור, אבל זה כבד, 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 כבד. מה עוד יש לנו? מה עוד יש לנו? מה עוד יש לנו? מה עוד יש לנו? זה על המחנה, שירה, שירה. הנה, זה הצימת הביט של איפור, אתם אהבתם את השיר, ביקשתם. קבלו את הביט של איפור למי שרצה. אני לא אשמיע לכם את כל השירים, כי עשינו לכם הפתעות שם, ואני לא בא לי שתגלו מי משתתף, מי לא. אלה שכבר אמרתי לכם, אז השמעתי, אבל... ‫
אלבום שהוא שונה לחלוטין, חבר'ה, מהאלבום הקודם. עשיתי לכם כמה קצביים, ככה שיהיה לכם בכיף. וזה... כן, אני גבר שאני צועק על הילדות שלי כפרה. למה, אתה חושב שאני לא גבר שאני צועק על הילדות שלי? שהילדות שלי עושות רעש, הם יהיו בשקט. יש לך בעיה עם זה סמרטוט? למה, אתה קורא לילדות שלך אבא? אה, כפרה, נותן להם הכל, קנית להם אייפון 4, אבא? קנית אייפון 15, פרו מקס, קנית להם? טמבל. חוף תחוף אצבעות לתחת, תוציא, תראה אם יש ריח. אם יש ריח, כפרה עליך, תתחיל להשתמש בבידה, נשמה יפה. להשתמש בבידה, נשמה יפה שלי, תעשה לי טובה. אם זה יפית, זה לא, זה שירה גבריאלוב. יפית אמורה לשיר את שיר ארס. שמעתם פה כמעט חצי אלבום, כמעט חצי. סוואטשארט מאורבניקה, ודאי, אני מבזבז על יותר. חי בסדר. מי הביטי, מי היוצר, גם אלעד שבת, גם משה שוחט, גם סיקסטי, גם צוקי, צוקוש גם באלבום, אלמוג טבקה באלבום, יש...